היום אני בגרו גרדן היה עדכון, קודם היה נו את האבנט החדש, סליחה שלא עשיתי סרטון שם. יש שם גם את הזנסופ שקיבלתי שם משהו, סידים ודברים. בואו נראה מה יש בעדכון. וגם קיבלתי את הבון בלוסם הענקי הזה. אז אם אתם לא יודעים, בון בלוסם זה אחד מהדברים הכי טובים במשחק. אתם עוצרים? כן, מה זה? די, אני רוצה שתעצור. זה אחד מהדברים החדשים. אני מוכר את זה. תעצרו. מה? זה אימא שלי, הכל בסדר, לא יודע משהו. אני אומר לכם טריק, וכמובן, אם בא לכם, אם אתם עושים סאב, אני אתן לכם משהו. קודם תסלחו לי, תעשו מסתמש לכם ברובלוקס, אני אעשה לכם פרנד, ואני אביא לכם את מה שאתם עושים. ואם אתם עושים אותי בפרנד, אתם יכולים. פשוט, אחרי שאני מביא לכם משהו, אתם יכולים לבקש להישאר, אני אעשה בשמחה. השם משתמש לי הוא זיו קינג 2000, זיו קינג 2000, זה השם שלי. כרגע אני מחפש דברים מהעדכון החדש, הטרופוליקס הזה. אני מושג. מה זה הזה? טוב, הראו לי על זה. אם אתם יודעים כמה זה עולה, זה יעזור לי מאוד. וגם אם בא לכם, יש גם משהו שאני קורא לו גרביטי. אני חייב לחפש את הבון בלוסם. הנה. אוי, לא, זה לא דמה. אני חייב לחפש את זה עכשיו. רגע, זה אחד מהדברים, זה אחד מהאלה חדשים, אסור לי יש עוד משהו. הנה, עכשיו אני מחפש את הבון בלוסם שלי. הנה, לא זה, לא זה. אוי, לא. כאן. חייב להיות איפשהו הבון בלוסם שלי. למה עשיתי את זה? לא, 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 לא. חייב למצוא את זה. אתה שמת לב שקצת התקדמתי? איפה זה? לא. אנשים מקבלים הרבה קביעים? כל פעם שעולים ברמה. פליז. יש! זה, שמתי את זה בלב. אם אתם שמים דברים בלב, אז זה לא מורה אותם שאתם עושים סל מהאינבנטורי, וגם זה לא יכול למכור את זה עד שעושים את זה בלי לב, אתם יודעים. אתם יודעים איך משחקים במשחק, נכון? אם אתם לא, אז אני אעשה סרטון להסביר איך עושים את זה. אני אקח את זה לקראפטינג. ובסיד קראפטינג אני אראה איך עושים קראפטינג בטיפול. צריכים סטמברליל, דיינסטורג ואקזדיק סיד פאק. ושמות 1000 מאני, שזה לא סביר. שזה לא צריכים בכי הרבה. אבל חייבים אותם שהם יהיו ברורים יותר, אבל המשחק.
יש גם את הקווסטים אם אתם יודעים. את זה לא נראה לי אני הסברתי. אני אקח את זה, אני אשים את כל זה שם בעדכון. כמה אני מקבל? כלום, לא היה לי אחד. מוזר. דן, אתה יכול להיות בסקט? זה אח שלי, הכל בסדר. יש לי גם ערוץ יוטיוב. יש לו גם ערוץ יוטיוב, אם בא לכם אתם יכולים גם ערוץ לראות. יותר טוב אין לו ערוץ יותר טוב משלי. הנה סוף סוף יש אחד כזה. עשיתי ריסטוק, למה זה לא... אני לא יודע. זן סיפוק! מה שלי? למה אני כל הזמן עושה לי את זה, מה? מוזר. לא רגע, זה לא מה שעשה לי קודם. זה משהו אחר. אני אנסה למצוא עוד כאלה. נראה לי פספס. יש לי הרבה קורקונטים שיש להם את זה נראה לי. או שזה היה מיוטיישן אחר. אם אתם, יש לכם את כל הדברים ששמרתם קצת מהעדכון הבא, אני אתן לכם את הסטי אמברלילי אם אין לכם אמברליליז. אני אתן לכם. תהיה בסקרט. סליחה, זה אח שלי. וגם אני אנסה למצוא עוד כאלה. זן זה נראה כזה, יש על זה אותיות כאלה. לא יודע איזה שפה זה, יפנית, לא יודע. זה. אני תראה רגע לבינסטוק שלי. לא יודעתי שאני אעשה את זה. אפילו זה יש לי 3 בינסטוקים. אופס, זה בטעות. Nice. ווטרמלונים, אני צריך לקווסטים, בדיוק 5 מהייתן נדיר. יחסית. גם כל הזמן תיקחו קרטים, צריכים את זה הקרט קווסט. אני לא סובל עוד מהקרט קווסט, אני שונא אותו כל כך. או רגע, יש לזה את זה. וגם בגלל שיש עוד חברים, זה יכול להיות יותר. למה אתה מראה לי שיש לי קווסטים אפילו שסיימתי את הקווסט? יש כאן אחד. נראה לי הבנתי את הטריק. תעשו הרווסט למעשה יש לכם בו הרבה, ואז תלכו לשם ותעבירו את זה לא לרקום מה שזה לא יהיה, ונראה לי זה הטריק. לא, ראיתי את האותיות האלה עוד פעם. כן, על הבננה. זה אבל, אוקיי. לא, אל תאמר. אני רגע עושה משהו. אוקיי. אני מנסה להגיע לאיזה 10 סאבים. בבקשה תעזרו לי בזה. ואל תזכחו גם לעשות סאב. זה ממש עוזר לי. גם נראה לי אני יודע מה לעשות.
לא, סופרים את זה לשתי דברים. אבל אני לא יודע למה הוא כתוב שם זן. מה זה זן בכלל? אם אני יודע נכון, העדכון הזה הוא על ראש השנה הסיני. אבל מה זה? אם תוכלו לומר לי, זה יעזור לי מאוד. כאילו, מה זה מביא? מנגוסית, יס. טומטו ענקי. וגם היה לי קצת הפסקה של וידאוים בזמן האחרון, כמו ששמתם לב. וזה רק היה כי מלא זמן כבר לא עשיתי שכחתי קצת מהיוטיוב. אתם יודעים. אבל מה עושים עם הפולינט אצל החסר? קודם עשו את זה בשביל הבי ועכשיו אין לי מושג בשביל מה. לא קיבלתי. נראה לי לקחתי את כולם. יס, הגעתי ל-30 מיליון. לא 30, סליחה. טוב, גם שקיבלתי עוד מנגוסים. משהו זהו. אם בא לכם לדעת איך אני מקבל כזה הרבה דברים, זה מזה. הוא עושה שכל פעם שאני כל 5 דקות הוא מביא לי משהו. סיב, כסף. אני עושה של האבנטורי. מה יש כאן? אם בא לכם, אני נכנס לפעמים, יש לכם לסרברים רגילים, ואני מחפש ואני מביא לאנשים דברים. רוב הפעמים מסומן לא רושמים את הדברים החינם. זה מוזר יחסית. וגם אני כבר, אם בא לכם את הבונבוס, אם אי אפשר לקבל, הייתי אומר לכם איך מקבלים, אם הייתי יכול, אם זה היה ניסר. במקום זה הוא פשוט ייתן לכם אותו. כן, אני אתן לכם אחד כזה. זה דווקא אחד של העולם לא ראיתי רגיל. אתמול ראיתי אותו רק עם משהו אחד. אבל מסומה לוקח הרבה רצח זמן זה בונבוס המגדל. גם כל סייסטה זה את האבנט של העדכון. וגם יש הרבה אבנטים, אם אתם יודעים, כמובן. ואני חייב לומר, אני יותר אהבתי את העדכון הקודם. כאילו לא את העדכון הקודם, את הדינוזאורים. אם מישהו מסכים עם זה, הוא יכתוב בתגובות. למה מה? אם לא שמתם לב, מסומה, למה האבטר שלי כזה? בועד? מה?
תוכלו גם לתת לי רעיונות בתגובות לסרטונים אחרים. וגם יש את הריקולרנסים שאתם בטח יודעים, הם מסקרים אתכם לכאן. וגם יש כאן את הקראפטינג, אתם יודעים, הראיתי לכם קודם. בטעות לחשתי וזה מסתיר. האמת שדווקא בא לי לקנות כאן משהו. קניתי שתי דברים. אמבר ספין? מה? יש גם דברים, גם יש את האחד של הקראפטינג שזה די רק ספרינקלרים. דברים כאלה. דווקא די... מה? בן? דווקא אני רוצה. קוקונט שידו. לא. אני ביה כזה, אני לא. גם אתמול זה היה הקראפט הראשון שלי, זה היה לגרביטי הזה. הנה האבנט הפסיק. ואני אומר עוד פעם, אם בא לכם לומר לי רעיונות לסרטונים, אז תכתבו בתגובות. אם בא לכם אני אעשה סרטונים גם על מיינקראפט. אם מישהו מעוניין, אני אעשה. איך נכנסתי? זה הפוני נייד שלי. באיזה הודעה? לא יודע למה אני אומרת, אבל אוקיי. יש גם את האדמן אביוס שכל שבוע לפני עדכון יס. למה כלום טוב? חסני קרטים. האמת שנראה לי יש לא רבי טוב. אם אתם רוצים לדעת אורן סטוליפ זה מסומה. האורן קומן הכי נדיר שיש. כאילו זה מוזר, נכון? גם יש את הזמפדים האלה, אם שמתם לב. הם כמו ברייבלס, אם אתם מכירים. אח שלי עושה סרטונים על זה. יש גם את הבינסטוקן שלי, את הקרבתי. גם אני קורא את זה ככה, אתה יודע, זה נראה כמו קרבתי. זה סייע בלגדו. אם בא לכם איזה משהו, כנסו אליי. קודם תעשו לי פרנד. וזהו. סוף הסרטון. ביי.